עוד מעט לרגעים של גזענות מזוקקת הבוקר בעיתון של המדינה. ברקע לדברים האלה, ביטול משחק הכדורגל שנבחרת ארגנטינה בישראל. אבל לפני שנלמד כמה דברים על עולמם הצר של מצביעי הליכוד ובעיקר אלה שגרים בפריפריה, הנה פרק קצר נוסף למה שהבאנו כאן אתמול, עיתונאים ופוליטיקאים שמסבירים לנו שהבעיה זה בכלל לא ה-BDS, אלא מירי רגב וירושלים. להערכתי, אם המשחק היה נשאר בחיפה, זה היה עומד בסטנדרטים של ההסכם. חיפה עדיין בגבולות מדינת ישראל, למי ששכח. וירושלים. וירושלים. אצטדיון טדי פעמוחש, בדקתי גם בגבולות, אפילו בגבולות תוכנית החלוקה. אי אפשר להפוך את ירושלים למוקד על יר הרגל של כל מדינות העולם, על הפעם ועל חמתן. על כל פנים, כל מדינות העולם סלדו מן המהלך הזה החד צדדי. ונדמה לי שאתם לא יכולים להתעלם מן העובדה כאן של תקשורת, שבסך הכל רק דונלד טראמפ וגואטמלה ועוד מדינה אולי מסוימת בדרום אמריקה, רק הם מכירים בירושלים. אני אומר לכולם, רבותיי, תסתכלו על מירי רגב ותבינו מה קרה כאן, לאן זה הלך. למה זה לא הטרור? באמת, הנאום שלה אתמול היה מלכת. תגידו, אף אחד לא יכול לעצור את ההזיה הזאת מלעשות נזקים על ימין ועל שמאל. מה? מה, נגזר עלינו שזה מה שיהיה? הזיה. רוני דניאל ביום רגוע. איזה מזל שבמקביל לרוגע הזה של רוני דניאל, סימה קדמון, הפרשנית הפוליטית הבכירה בישראל, הסבירה לנו הבוקר בידיעות אחרונות מה בעצם קורה פה. זה לא פחות מקטסטרופה מבחינתה של רגב, מפני שהמקרה הזה לא מעצבן רק את השמאל, את עניני הטעם, את צרכני התרבות של הבימה והקאמרי, אלא גם, ואולי בעיקר, את מצביעי הליכוד, ביניהם גם תושבי הפריפריה. כל אלה שהכדורגל הוא אהבת חייהם, ומסי הוא מושא הרצתם, התקשו לסלוח לרגב על התבשיל שהיא קדיחה. מהתבשיל הזה של סימה קדמון עולה ריח רע, ריח רע מאוד. וכדי להצדיק את הביקורת שלה על רגב, מסרטטת כאן קדמון את החברה הישראלית מנקודת מבט גזענית טהורה. השמאל הם עניני טעם, שוחרי תרבות, ומצביעי הליכוד מהפריפריה, הם רק כדורגל בראש שלהם. איזה מזל שהמילה צ'חצ'חים נותרה אי שם בשנות ה-80. אולי גם היא הייתה מוצאת מקום הבוקר בתבשיל הזה של קדמון, כמה עלוב וכמה דוחה. לפני שנתיים וחצי קיבלה קדמון את פרס אגודת העיתונאים למפעל חיים על ניתוחים מבריקים של מערכת הבחירות. יושב ראש המחנה הציוני הרצוג שלח לה אז ברכה וכתב אז על עיתונאית מבריקה, מוסרית ורצינית, המיטיבה לתאר את המציאות הפוליטית, החברתית והמדינית. כבוד, כבוד, סימה. כן, כבוד. פרשנות פוליטית היא לא מדע מדויק, ומי אנחנו שנבחן את פרשנותה של קדמון והערכות שכתבה אל מול מבחן המציאות? את זה נשאיר לאחרים. הקטע המדובר הזה של קדמון מהבוקר הוא לא פרשנות פוליטית, אלא שורות חשוכות שמבטאות עולם צר ותפיסה מהותנית כלפי אוכלוסייה שלמה בישראל. ככה בהינף מקלדת, הכל בשם הביקורת על מירי רגב.